אז לפני כן ראיתם את נונה שקיבלה אתכם בכניסה עם הלוק הכי מדהים שראיתי בחיים שלי. אבל עכשיו קבלו על הבמה, אחר כך השמות הדרגיסטיות. Thank you.
שכולכם ביחד על במה אחת. אז בואו ניתן להם מימין לשמאל שלי, קיארה דופלה, שגם הולכת להופיע במופע מיוחד ביום שישי בביג בוי, למי שיכול להגיע. אושרי, שיש לו טיילר אורס לפלורנטין, דיבדי עם הנעליים שאין לאף אחד, תלו לבולט! וברשותכם, לאמצעית השמנה. את שמנה חטובה, ציונה. ציונה פטריוט. בפופרים שהתחלנו ב-2001 עם ציונה ורמה. אבל ציונה, אז בירותיי ורבותיי, זו שהתחילה איתנו את הלייב, ציונה פטריאל! הידועה גם בימי שבת כגליטר גליטר! ביום שלישי, תלו לה וציונה ביחד, מרימות את כולכם לשמיים. אתם צריכים עזרה ולהרים! תרימי! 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 תרימי!
אז ככה, אנחנו לא נהיה איתכם, אנחנו לא נהיה איתכם כל שבועיים, אבל בהחלט ה-Rest in Peace שרשום על המצבה